דניאל, אני הולך לקפוץ ראש. כך. וידאו? זה הוידאו פה. תגיד שאתה מוכן. אני מוכן. צלם? זוז, דניאל. צלם כאילו לשם, כי אני הולך לשים רגל פה ולהמשיך. כן, אל תמות. די מעניין. ואם אני אמות? מעניין? יאללה, מוכן? מה אני שואל אותך מוכן? אני מוכן. יוני, היית אמור לצלם את זה? בוא אחי, זה מסוכן. לא אמור לצלם את הכיתה? לא, אמא, היא לא תגיע, זה לא זה היה מסוכן אחי, אתה יודע למה? איך מפסיקים את הצילום? עם האבן לא יכולתי לחסום אותה עם האש. לא צילמתי אותו. אלא, איך מפסיקים את הצילום? מה זה צילום? זה וידאו? עוד לא קצר.